לדבר היום על עוד טיפ אחד להצלחה. והטיפ הזה שאני רוצה לדבר עליו הוא בעצם האחריות שלנו לגבי המחירות שלנו. נשמע מעניין, אה? מה פתאום אני אחראי על המחירות? זה איש המחירות. מה פתאום אני אחראי על השיווק? זה איש השיווק. ובכן, האחריות למחירה ולשיווק היא שלנו. ולמה היא שלנו? כי אנחנו צריכים להסתכל על זה מנקודת מבט אחרת לגמרי. נקודת המבט היא כזו. אני אחראית על כך שכמה שיותר אנשים ייהנו מהמוצר שאני נותנת להם, ייהנו מהקורס שאני מעבירה להם, ייהנו מהתוכן, מהערך שהם מקבלים מהמוצרים שאנחנו נותנים להם. ולמה? כי זה ישפר את החיים שלהם, יעשה אותם טובים יותר, שלווים יותר, שמחים יותר, יהיו להם יחסים יותר טובים. בכל תחום שתבחרו, האחריות שלנו, חובתנו, היא למכור את המוצרים שלנו. ולמה אנחנו מוכרים אותם? כדי שנוכל להכניס כסף לעסק ולפתח יותר ויותר מוצרים שיעשו להם יותר ויותר טוב. כי הרי האמת היא שכשאנחנו קמים בבוקר והדרייב, מה שמניע אותנו, זה הערך שאנחנו נותנים לאנשים. עוד שקל יותר, שקל פחות, זה חשוב, אני לא אומרת שלא, אבל באמת מה שבאמת מניע אותנו זה הערך הרב הזה שאנחנו נותנים לאחרים. השיפור בחיים שלהם, התשוקה שאנחנו מכניסים לחיים שלהם, השמחה, האהבה, היחסים, כל אלו הם באחריותנו להעביר הלאה. והאמת היא שאתם פושעים אם אתם לא עושים את זה. והאמת היא שאתם פושעים אם אתם שומרים את כל זה לעצמכם ולא משמיעים את זה ברבים. אנחנו גם דיברנו, ואם לא שמעתם עד היום, תשמעו בהמשך על המגדלור, זה המגדלור שלכם. אז תאירו ואל תפסיקו, מחובתנו להאיר את המוצרים שלנו הלאה ולשפר לאחרים את חייהם. אז זה הטיפ להצלחה הפעם. להתראות, לילך דרור ממגדלור.